מסמנת. מה שאתה יכול לזרוק, אני לא יכול לזרוק. תראה מה מצאתי! אגב, את יכולה עד תחילת הקטע, מהעוז השני שלו, פתאום לזרוק משהו קטן. כן? כן. אני לא חושבת, אני חושבת שזה מסיח דעת. קשה להקשיב לו גם ככה. לא נורא. לא נורא. כן? מבינים את התחושה של זה וזה מוסיף עניין. עוזה קברצאי. למה הבאת אותי לכאן? כאילו לנסות... לא, מה הקטע של השם במקום שלי? אוקיי, בסדר. פה זה כבר התחיל. בסדר. כן. אוקיי. זה היה משהו שיש. לא. בסדר. ואני מוציאה את זה. בת! תראה מה מצאתי! איזה יפה אני! בא לי כבר להתחיל לפזז בריקודים. Let's do the time again. אוי, נו, שפי! אין לך ממה לפחד, זה רק בגלל שאתה פעם ראשונה פה, אבל לא יעשו לך שום דבר. מה זה? מה זה? תן וי. מה? אתה יכול להכין וי? מה? שישימו לך על המצח וי וסקוץ', הלאה. עם סקוץ' עם החלק הקשה, זה מדבר עליו, כי הוא מגרם. איפה אני אשיג את זה? יש לך פשוט... זה מצחיק אותי פשוט. זה הווידאו? בת זונה, תחווי את זה. כן, נכון.